אלה הדברים שדיבר משה לכל ישראל. פער ברבה. קער ברבה. ים הרבה. ואז נעמד לדבר מאוד גדולה. עכשיו בכל הסבכה בעולם, על עצמא יום, אמר בשביל מיוחאי, שחד עצמא יום היו עם השם, ופים זה שיום לנסות בשביל הר הצעיר. כולם נפלו להר הצעיר, כולם נפלו לעשיו, לכן היה חובן. עד קדש ברניח. וזה מנה את זה הקדושה, שבן שהוא נסת בתאווה הזו, נוספים מהתאווה, ברניח. הגיעו עד ברניה. עד ברניה הגיעו, ונועה, זה חמש עם לא סופחיו, נועה חוגלה מלכה תרצה, שדמיה הייתה בתנועה. לכן נועה שעשה האחרונה נהייתה שנייה. דמיה הייתה בתנועה. ומחלה שבשלושה נחלו כל האבונות, ומלכה שהשתמלכה על כל הלך איברים, וחוגלה שחגלה, תמיד חגלה, ותרצה שהדין, תמיד רוצה את השם. חוץ מהשם, אין כלום. כל העבודה זק הבירורים, מילה מוות לנצח, עד שמילה מוות לנצח, אני איש את השם, אני איש את השם, כי כאן צריך לתקן, לתקן את יחוד אדם ראשון, לכן הביא קורבן ראשית, הוא הביא את הביקורים, הוא הביא את הקורבן ראשית, אבל התיאוריה הייתה שלא התחבר מהבל, הוא נפרד מהבל, שהגבורות למעלה מחסדים. הגבוהות דרך החושבים וחסדים, וכל העובדה להפשיר את הרגליים שאלה לקשר רחל, וחזרה הנביא נתנה לו, כי אי אפשר להפשיר את הרגליים של דעה, להקרבן לקשר של רחל, רק את הריקודים ושירים, והיה עקב, שמקפיטים את הרקביים, שהרקביים זה דעה, והיה זה הוויה, אז להפשיר את הוויה להרקביים, פה מגדל עדר, ואתה מגדל עדר של התנך שלם. ובתא מגדל עדר, אופל בל ציון, משה נקרא מגדל של העדר, ששומע על העדר, יצאו במיכה, ועדר זה החיבור של החל ולאה, כי משה יבוא ממגדל עדר, ולכן משה נקרא מגדל עדר, זה השם של מלך המשיח, שהוא יחבר בחל ולאה, הוא יחליף את הרגליים של לאה, לתוך הקטע של רחל, ואז אני לא משליך נעלי, לא כדי להריך רבי השליך נעלי, כי ערד וערוד ומלך ערד זה הכל אותו עניין, שאוי לו לאדם שפגע בו ערוד. במשלן עמוד א' ראיתי ערוד, ראיתי נחש כמו גם בצו. ערוד ונחש הכי מסוכן. וכשמפרידים בחד ולאן יהיה ערוד, מי יהיה ערודים, התמות של בלאן נפכו לערודים. כל עצמותיו של בלעם נפלו לערודים. עשם נפח לערודים גם כן, בלעם בלק, כי בלעם בלק זה הפירוט בין החל ולאה, זה הגימטריה של חל ולאה, זה הגימטריה של עמלק, ערד, ערד ועמלק, מלך ערד, ויבוא, ושמע הכנענים מלך ערד, אז את הבגדים הם לא שינו, כי הם שונים את הבגדים, משנה האופי, העיקר לא שונות את הבגדים, שינו את הלשון לא את הבגדים, אומר בן סופר, העיקר לא לעשות שינוי בבגדים. ויד לשלום אשור, כיבוא בארצנו, כידוח במונותינו, עליו שבעה רועים. יש שבעה רועים, למה את העקום אשור לעשות דוד? יוסף לקח 22 שנה, לא הספיק לרקוד, כשחזרני מסקרצני, אז וישכחר, ולא זכה שר המשיא, מה זה וישכחר? שיוסף מתפלל שישכח, אמר רבי מסתנא. שבעה רועים 18 אדם, וראו את הארץ אשור בחרב, נמרוד בפתחיה, כי זה היה בן של נמרוד, והגר הייתה נכבדה של נמרוד, ושמואל היה עני של נמרוד, כי נמרוד השתחווה לאברהם, השתחווה לאברהם, כי אברהם מתחנן לנמרוד, תזיל לי את השמש, נילל היה 80 תלמידים, 30 מזיזים את השמש, ו30 כמו משה רבינו, שמי שלא יודע להזיז את השמש, לא יכול לבוא לשובנים יותר. אין דבר כזה. יכול להיות שיהיה כתב אישום, יכול להיות שיהיה בעיות, מי שיזיז את השמש. אבל יכול להיות, הוא לא יודע להזיז את השמש. מי שלא יודע להזיז את השמש, לא יכול לבוא לשובנים. הלל היה לו 30 תלמידים, שיכולים להזיז את השמש.
אברהם התחנן, בכה לנמרוד, תזיב לי את השמש. הוא אמר, מי ברא את השמש? אני? מה פה שאני? מי ברא? כולם יודעים שאני ברא את השמש. כמו שכל משפחת יפן, הרצולה, באים מהשמש, כולם יודעים. שהמלאכים נעצרו מן השמש. כל המלאכים נעצרו מן השמש. כל כך שהמלוכה נעצרה מן השמש. כולם יודעים את זה. אבל שזיזו את השמש לשנייה, לדקה, סנטימטר, נעצרתי מן השמש, נראה אתכם. ולכן הקנייה היא רק יפתעת בחבדלת, ביוצא של רבי אלעזר ורבי שמעון. כי רבי אלעזר ורבי שמעון הוא עשה את הקנייה, הוא סיים את המלחמה. בחבדלת באלול. ואז הם יכולו להתייעץ עם השמש, ואחרי שהתייעצו עם השמש כמה ימים וכמה לילות, ישבו בשולחן עגול כנראה, והחליטו שלהיכנע, אבל הוגו, צוגו, היה צוגו. הוא היה האדמירל הראשי, הוא היה שר הביטחון, הוא היה רמטכ"ל. הוא אמר שלנו יש תוצאות יותר טובות. היפנים סלד מתקדמים, הם הכי חזקים בעולם, הכי מחושלים בעולם, יש לו כזה מכה. מה יש לאמריקה? טוב, מה זה שווה עצמם? לא יש לי כלום. יכול להוציא עין, יכול לחתוך אצבע, מה הוא יכול לעשות עצמם? מה יכול להיות? אם תנסו פעם, זה דוגמה טוב, תראו, אז יוצא את זה, העין אף החוצה. אבל לנו יש כזה מכה, כזה מכה, זה כל אחד זורק 5,000. 10,000 כזה מכה, זה 50,000,000. כל אונייה 5,000, כל אחד כזה מכה נופל על אונייה, ו5,000 עולים בלהבות, כמו שרבי אלעזר ויהושע עלו כולם בלהבות, אבל רבי אלעזר משום, כולם עולים בלהבות, ואני אבא מצווה, כולם עולים בלהבות. עלו בלהבות, אבוי האוניבל, הוא ראש הבית בעיר של שעמים, הביאו סופר טנק, לא סתם, הביאו סופר טנק, 80 טון בשנייה, כל רגע הלך לכנרת, תעבוד מים, לא קיבלת אש. בכרמל קיבלו את האש, שם לא קיבלו את האש. יכול להיות שיש בעיות עד היום. לא יתנו לכבות את האש. כי היה בית יעקב אש. צבל עבר את הרבה. והיה בית יעקב אש. ובית יוסף רבה. ובית עשר לקח. ודלקו בהם. בית עשם, כי השם דיבר והיה בית יעקב אש ובית יוסף רבה בית עשם וקם ונלכו בהם בחלום ולא ישרים בית עשם כי השם ודלקו בהם, והחלום לא
יעקב אש ויוסף לאבא ודחשב לקש ודרכו בהם והחלום ולא יפרית ודחשב כי השם דיבר והיה בית יעקב אש ואת יוסף לאבא ואת עשב לקש ודרכו בהם והחלום לא יש פריד לבית עשב כי השם דיבר והיה ואת יעקב אש ואת יוסף לאבא ואת עשב לקש ודרכו בהם והחלום לא יש פריד לבית עשב כי השם דיבר והיה ואת יעקב אש ואת יוסף לאבא ונעשב לקש ודרגו בהם והחלום ולא יש פריד לבית עשב כי השם דיבר והיה בן יעקב אש ויוסף לאבא ונעשב לקש ודרגו בהם והחלום לא יש פריד לבית עשב כי השם דיברה נביאה אש ולפידות כל האיברים לפידי אש פעמיים לפיד ורמה פעמיים עזרת ולוויתן ואתה לוויתן בת לוי למה לא כתוב אברהם למה לא כתוב יחבת אלא בת לוי איש ומעזרת הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו שאמרם פעמר נקת בשם העין בשת שם אדם קדמון ששפרות אדם קדמון אמרם הוא התפחה לי לגלות את בת הלוויתן הוא התפחה לי בת הלוויתן שדם נפלט את בצל בן אברה את בת הלוויתן מי אבא שלה אם לוויתן טוב אם לא אז לא לא מתחסנים רק עם בת הלוויתן אז יוחבת הייתה בת הלוויתן לכן נקראת בת לוי לא כתוב יוחבת הייתה בת הלוויתן הלוויתן מסביב לכל העולם נקיף את העולם, זה לא לוויתן שבימים, 30 מטר, 40 מטר, זה לא לוויתן, זה קריש. לוויתן זה משהו אחר לגמרי, לוויתן, השם ברק בעולם הלוויתן, וכל העולם עומד על סמפיר של לוויתן, וכל העולם מתחדש על ידי הלוויתן, והשם נגעת בראש הלוויתן, לכבוש רם ירושלים, וציבור מבדיק מסבלם ולצפו, היום הם מתכננים איך לעשות יום, שיבוא יום, שיבוא יום ולא לילה, אולי עם מראות, אולי עם קנה לייזר, אבל הגמרא פשוט לקחו את ראש הלוויתן והפריסו אותה על חומות ירושלים. המאור של הלוויתן זה צד מגיע מרו, מאור של הלוויתן זה העיר בכל העולמות, בכל השחקים, בחלל, במאזין, בירח. הראש של הלוויתן זה אור שמאיר. וברגע שהגיע יונה למול הלוויתן, הראה לו דברית מילה מיד הלוויתן ברח, בנס כל הנפשו בתוכו. כי ברגיונה הנביא נכנס עם הגוף לגן עדן. כמו יונה לא היה ולא יהיה, יונה משך את השמן על יהוא,
וכולם שאלו אותו, מה נעשה המשוגע הזה? פתאום נכנס בחור ישיבה עם פות עבורות על המותניים, שרות ענקיות, כמו אליהו הנביא, איש בצורו עזור במותניו, ושרותיו פלפלים עד המותניים. מה הוא אמר לך? הוא אמר שאני המלך, מלך, יחי המלך, יחי המלך. רק דקה קודם קראתם לו שהוא משוגע, לא, יחי המלך, יחי המלך. הצדיקים הם לא משוגעים, הצדיקים כל מילה שלהם, כל דיבור שלהם. מראה שבורה הנביאה אמרה לך, ומה שחת ולך אספת להבין אחת בבוא. זבולו מאחר, אפנף שולמון, וזבת לארץ ולארץ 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 ובלי לב, בלי לב. הם אנשים בלי לב, הם עודו בלי לב, הם הולכים בלי לב, אין להם לב. שאלה קדושים, מה זה אין להם לב? אדם בלי לב יכול לנצח. איפה שמענו שאדם בלי לב מנצח? איפה ראינו בעולם שאדם בלי לב מנצח? אדם מלך בלי לב למלחמה ייפול מיד. אבל הולכים הצדיק, הם הולכים הצדיקים, הם האמינו בצדיקים, הם היחידים, אמרם נפשלמון, נפשלם הצדיק ונפשלים ורצבולון, שכתבו לים אחרי בנימין, ואני גופת לתוך הים, ימין קודם לתוך הים, המים מגיעים עד נפש, נחשון קודם ולשבע קדמה, נשבע בזמין, אדם חוף נחשון, הייתי שנשאת לצדיק הגעת את החושת נחשון, ארון לקחת החושת נחשון, לרצועה של נחשון, גופת לים לקחת את החושת שלו, אדם מרתם כשאדם בוחר אחור, בוחר קלט ולדעת, אם נבאת על יתן, אם החושת נחשון, או אביגל בת נחש. אביגיל בת נחש, לא בסוף. אם תשאל מי אבא שלה, אבא שלי זה דוד, אבא שלי זה מוישה, אבא שלי זה יעקב, לא בת נחש. אני רוצה בת נחש, רק בת נחש. מהיום כל השידוכים יהיו רק עם בת נחש. כל אחד ישאל את הקלה שלו אם היא בת נחש, אם לא, לא צריך. אולי בת הלוויתן כמו יוכבד, בדיעבד. בדיעבד, בת הלוויתן, אבל נכנסו לצאת בת נחש. כמה אומרת הגמרא בלוויתן בבת נחש, שרק מותר להתרצן עם בת נחש. זה מה שאומרת הגמרא, בבבא בתרא, אתם נגד בבבא בתרא, ושוב בונים, אתם לא לומדים בבבא בתרא, שכחתי. שוב אני נגד בבבא בתרא, לא מכירים את הגמרא הזאת. אבל כתוב בבבא בתרא, דוד וזן עמוד א', כשאדם הולך להתרצן, נשאל אותה מי אבא שלך, היא תגיד, אף שקוראים לו דוד, לא, לא, סליחה, תלכי הביתה. אבל משה רבנו, גם לא טוב. אבא של יעקב אבינו, אבא של נחש, נחש, סליחה, בסדר, הכל בסדר. היום נעשה רוסין, מחר חתונה, היום נעשו לדחות חתונה מרוסין, היינטנוי מורין חסני. הדבר ראשון, שואלים תקלה מי אבא שלך. דבר ראשון, אני צריך להגיד שיבת נחש. שמושלים תקלה מי אבא שלך, אנחנו משפחת נחשים, אנחנו, יש לנו מורת נחשים, גדלתי במורת נחשים, מה בוש נחשים שאין שום יצרה בעולם. נחש עפר לחמו, שאין כבר שום תאוות. הנחש אין לו שום תאוות, ויש לקחת לו את כל התאוות, אין לו טעם בכלום. הוא נוחה, הוא נושך גם כן, אין לו שום טעם בנשיכה. העונש של הנחש אין לו תאוות, אין לו הרגשה בכלום. לקחו את כל הרגשה בעולם הזה. הנחש אומר את הגמרא בבבא בתרא, הוא גם לא נושך. אפשר להגיד בנחשים, אפשר לחלל לנחש, והוא קם ומזדקה ורוקד. נחש הכי הכי עדינה, הכי תרבותית, הכי מעניינת. ומיום כולם יגילו נחשים. אבל כלה צריכה להיות בת נחש. הכלה חייבת להיות בת נחש. וכמו הנחש, אין לו שום הרגשה. כאשר לקח לו את כל הרגשות, לקח לו את כל הרגשות, את כל הנאות, אז ככה חכת העגל, השם לקח לנשים את כל הרגשות, את כל התאוות, אישה כשאין לה תאווה לכלום. רק לשם, תרצה, שירק אותה את השם, חמל נוס תלופחד, שמה כוסות את השם? תרצה, למה קוראים לה תרצה? שחוץ מהשם היא לא רוצה כלום. היא רק רוצה לשיר לשם, להגיד תהילים כל היום, לכם לכותל. לשים אף אחד לכותל. עכשיו בנריה, אני לא יודע איך יש להגיע לנריה מהכותל. זה קצת בעיה. עכשיו נסעתי, אני לא... הבנתי למה נריה לא באים לכותל. אחרי שנסעתי כאן 3 שעות, וכן נתקעתי עם כל הפקקים, ועוד להתלפח 5 פעמים, וכל השמן בעליו החוצה, אז הבנתי מדוע אנשים לא יכולים לבוא מנריה לכותל. אז יש לימוד זכות, אבל יש מדרש רבה, פרק 1 פרק ג' שאפשר לא הוא באוויר, ואיכה פרק ג' על הפסוק גדל דרכית בגזית, תלתה איבה שנשים מהגליל היו עפות באוויר, אולי מנהריה לא, אבל מכל הגליל כן, מכל הגליל נשים היו עפות באוויר, מרוב השתוקה לכותל, מרוב השתוקה לבית המקדש, ברוב השתוקה ללמוד 18
בבית המקדש, גם מנחה, גם מעריב, אישה חייבת שלוש תפילות, נשים לא יודעות את זה. אישה, כל אישה שבאה כאן לכנס, מהיום תתפלל שלוש תפילות, 3:18, זה 2 דקות, 3 דקות. ילשף לה, ילהצלחה, ילדים בריאים. אומרים, רפאינו, ברך עלינו, כל מה שצריך במצב ה-18. לא צריך רופאים, לא צריך כלום. להשתגלו לבנת לאדם, תנמו 3:18, גם אישה, ונשים רצו דווקא להגיד את זה בבית המקדש, והיו עפות באוויר, ברוב התשוקה, בכל הגליל. נריה אני אבדוק, אם גם עפו מנריה, אני עוד לא בדקתי. אבל מסיפור יעפו, מלוד עפו. ומנה שם כפרים שלמים, אפשר עפו באוויר. והטנדרים מחכים, טנדרים מגיעים בדקה ל-8, הרחובות ריקים. אין שום ילד בכביש, אין שום ילדה בכביש. יזור לבתי ספר, לגנים, לסמינרים, הבנים לישיבות, לתלמודי תורה, הכל ריק. ועשינו שואלי תרשיחה, למעלות. ועשינו לקחת מרבבים, מאורגנות, גם מירון הישנו נסוע. כבר שמעי, לקחת את הילדים בכל הכפרים, לחדרים, זאת אותם הנהגים. הם חשבו שכבר ברבע ל-8 הילדים יהיו מוכנים. אין שום זכר של ילד, הילדים נעלמו. אין שום ילד ברחוב, לא ילד, לא ילדה. פתאום אומרים, ענן, ממש, די שדה עמדי, ענן שמסתיר את עין השמש, נהיה חושך אפלה, 8 בבוקר, חושך אפלה, פעם לא היה חשמל כמו היום. היום החשמלים דולקים, אפילו עד 8, אפילו עד 9. שולחים לחבץ אותם, מי משלם? אני אצלך פשוט, משלם את החשמל. כל רבות ב-5, מחמבים ב-8, לא אכפת להם. זה מיליארדים דולרים, לא אכפת להם. אבל אז לא היה חשמל. ממש, חושך אפלה, לא רואים כלום, הנהגים לא רואים כלום. מסתכלים, אולי זה הרבה, אולי זה ברבזים מופפים, אולי זה אבזים מופפים. בבורים מבוסים, מה יורים? נשים, פשוט נשים, ענן של נשים. ענן של מיליון נשים מתרופפות מכל הגליל. כל אחד יורדת בכפר שלה, במושב שלה. כולן עצמן מחלונות, מרפסות. תוך 2 דקות וידים כבר למטה, מצוחצחים, מדובשים. היה קצת בעיה נשאת לנעליים, זה אני זוכר, אבל בסוף מצאו את הנעליים, ומיד ירדו, ומיד הילדים תוך 2 דקות ו-15 שניות היו כבר למטה, והסנדוויץ' כבר הכינו לפני שתספים לקוטלס, נכין את הסנדוויץ'ים. תמיד לזכור, כל אנשים שיזכו לסוף של הקוטלס באוויר, שיזכו כבר נכין את הסנדוויץ'ים לפני שתספים באוויר, שאיך שנוחתים בבתים, שמיד יהיו הסנדוויץ'ים מוכנים, וזה היה מעשים שכל יום, יום-יום נשים עפות באוויר, כל בית שני, נשים עפות באוויר, נשים בלוד. תמות את הבספק, אשתו גודש לו בחזרה, והיה הדבר רגיל, תופעה רגילה. התופעה רגילה שנשים עפות באוויר, זה עניין של התרצה, מה שלופחד. שהם לא שלופחד, הם היו כולם קודש לשם. מחלה שנמחלו כל אבנות הדור. בזכות מחלה, כתוב שבזכות הייתה דבורה הנביאה, נמחלו כל אבנות הדור, בפרוע הפרות, שנפרו אבנות הדור. ובשאר המשה הנביאים, יש את הוויה, נמחלו כל אבנות הדור, איפה שזה היה הולך מבית לבית, אוספת פלקון מבית לבית, מה אספה? טיפה שמן. 3 שנים רעב, המדרש אומר בתזריע, או בצורה אומר, המדרש, שזה ימים רבים, זה 7 ימים, במקצת יום ראשון, במקצת יום אחרון, אז היה חודש משנה ראשונה, חודש משנה שלישית, ב-12-14 חודש, אז דמים רבים, ואישה, והוא הולך לנקט שמן, וכולם יודעים שאליהו עשת לבסורת, אליהו עשת לרעב, אליהו עשת לגשם, אליהו הנביא עשת לגשם, כולם יודעים, והוא הולך, אין שמן, אין מה לתת, 3 שנים רעב, כל הזמן טיפה שמן, ומחביאים, הבעלה מחביאה 100 נביאים, 50 במערה, בתוך מערה חשוכה, והטיפות שלה מספיקות 24 שעות. כל יום היא הולכת ללקט טיפות, וכמה שעשתה לא משנה, הטיפות שלה דולקות. טיפה אחת דולקת 24 שעות, שמים פתיל בפתילה, והפתילה דולקת 24 שעות. היו כסף על הארץ, מלך מה מקריב את בנו בכורו, הוא שואל מה הכוח של עם ישראל, זה עקדה, כי כשאדם אומר עקדה, אומרים, כברך, ברכך, בבזר. והשמיים, השעת היה מרד לך, ישר ובאז בגלדם, שאומר, אני עושה את בפסקול, כתוב בצבא בפסקול פרק, ואומרת, היום הזה יום מבורך, תמרת את העקדה, יהיה יום מבורך, הכל יהיה לך, כי אברהם והעקדה חיבן לכל הדורות, שאומרים אלוקי אברהם,
אומר אלוקי יצחק, ואלוקי יעקב נשמעים כל הברכות. נשמעת גם להגיד, אלוקי אברהם, להגיד אלוקי יצחק, ואלוקי יעקב, כך שהוא יותר פעמים נמשך השפע, כי אברהם יש לי את השפע לכל הדורות. יצחק יש לי לכל הדורות, יעקב שהוא נאבק עם המלאך, אז הוא ניצח אותו, אומר המדרשה בשיר השירים, דף חזיים, משם כל הניצחונות של עם ישראל. בראש מקשים עם המלאך, עם יעקב, כי שרית עם אלוהים ואנשים אל תאכל, הוא נקרא ישראל, אז הוא ידע שם ישראל, משם כל הניצחונות של עם ישראל בכל הדורות, שלא האמינו מלאכי ארץ, כל יושבי תבל, כי אבות תעבו יהיה בשער ירושלים, עוד ביום בנוב לעמוד, כל הצבאות, כל הגייסות, היו נצרים בנוב, בגולן, שם יוצרים אותם, הם בכלל היו מתקרבים לארץ ישראל, לא אבות לכנרת, לא אבות לירדן, שם בגבולך, מים סוף הים פלישתים, ממדבר ועד הנהר, את כל הגבולות הזה אף פעם שום אויב לא עבר, 850 שנה שום אויב לא עבר את הגבולות האלה, לכן עשרה בטבת זה היום הכי חמור, יותר מיום הכיפורים, דוחה שבת, עשרה בטבת זה היום שדוחה שבת, זאת אומרת זה דוחה שבת כמו יום כיפור, לכן לא יוצא אף פעם בשבת, אבל כשיד פי היד יוצא גם בשבת, אז עשרה בטבת, כי לא האמינו מלכי ארץ, כל יושבי תבל, יעבור תרבו יהיה בשער ירושלים, לא האמינו כל המלכי ארץ, כל יושבי תבל, יעבור תרבו יהיה בשער ירושלים, לא האמינו שעבור תרבו יהיה בשער יעבור תירדן, איך הוא עבר תירדן? הוא אומר, אני אביא צבא מכל העולם, היום העולם זה 7 מיליארד, אני אביא שליש עולם, 2,600,000,000, פחות אחד, זה 7,800,000. אברהם הביא, לאברהם באו שליש עולם, על משה יבוא גם שליש עולם. כשוכים עם הצדיק לא צריך שום לב, כשאדם מאמין בצדיק האמין לו שום לב, וזה בילה מוות לנצח, שעבר השם תבוא בילה מוות לנצח, היה צריך לבטל את הגזירת מיטה, אבל לא יראו גאווה לשנייה אחת, שעה שהקומה מתקבל, ואז נגזר הגזירת מיטה, ואז קין נשאר. וכאן היה צריך לתקן את העולם, קניתי איש את השם, היא רצה עליו את השכינה, היא מן השכנת כי היא בטל יזרת מצווה מן העולם, כי לתת לבוא יהיה הגבורות, הכל נגדו יהיה מהגבורות, יהיה מבני כוח, צריך את המאיפה שובד בעוד כוח, אז הכל זה הגבורות, הכל זה נדעת הגבורה, ועם ישראל השם עוד במו ייתן, וראה את במו ושנקל זה העוד, בגבורה, ואז יהיה שלום, אז השם עוד במו ושלום, נצטרך לגולה שלמה, בימינו אמנו.